ללמוד, לצמוח, להתפתח ולהרגיש בבית. רדיו מימוש. שלום חברים יקרים לרדיו מימוש. השנה תכף מסתיימת, וחברינו למדו והתפתחו המון בשנה הזו, בכל כך הרבה מובנים. באנו לדבר עליהם יחד ברדיו זה. התחום הראשון שעליו נדבר הוא מימוש עצמי. נתחיל בתוכנית אינפורמטיבית להבין מה ההגדרה לצמד המילים מימוש עצמי. הגשמה עצמית זה כשאדם מרגיש שהוא מממש את עצמו, משתמש בכישורים שלו, מתפתח ועושה דברים שחשובים לו. כדי להבין באמת ולעומק הגשמה עצמית, נמצאים איתי פה סיוון ואוהד שיתנו לי זווית נוספת על הנושא. שלום אוהד, שלום סיוון. שלום. מנקודת המבט המדעית והמחקרית שלכם, מהי בעצם הגשמה עצמית? זה למידה עצמית, פיתוח עצמי, היכולות, כישרונות, צדדים חדשים, מה אני יכולה לתרום לעצמי ולסביבה שלי. לעשות ולא רק לדבר, זה להגשים חלומות, גם גדולים וגם קטנים. מה משפיע לדעתכם על היכולת להגשים את עצמך? כוח רצון והתמדה. זה תלוי בסביבה אם היא תומכת, תלוי בעצמי. כשאני חושבת להמשיך ולעשות, לקום ולא לוותר בגלל קושי. יפה. שפר על משהו שעשית והרגשת בו הגשמה עצמית למרות שלא היה לכם קל. להצליח ללכת לעבודה ולחזור בעצמי ולא להיות תלוי באף אחד. בגלל הכאבים שלי, יש לי קושי להגיע שבוע שלם למרכז. אני משתדלת להגיע, זה מסיח את דעתי, נותן לי שגרה, סיפוק, הנאה, למידה, תחושת הצלחה. גם לי היו הצלחות השנה. אני נוסע קבוע למרכז באוטובוס. התחלתי להתנסות בעבודה בספרייה. שנה גם הכרתי חברים חדשים מהמסע לאפריקה. אני מקווה לעוד מפגשים. תודה לכם אוהד וסיוון. תודה לך. אל תשכחו, אם יש לכם חלום, אל תיתנו לו ללכת. רוצו חרב עד שיתגשם. עכשיו אנחנו רוצים להרחיב קצת את התמונה ולשמוע גם מישהי שמביאה איתה רקע מקצועי והתבוננות עמוקה יותר. שלום ליערה אספל, מנהלת מרכזי יום בהרצליה בעמותת אלווין שמצטרפת אלינו עכשיו. מנקודת המבט שלך, מהי בעצם הגשמה עצמית? הגשמה עצמית היא היכולת שלנו לחיות חיים שמשקפים את הערכים שלנו. איך את מגשימה חלומות? אילו מטרות יש לך? לגדול וללמוד ולשמור על קשרים טובים עם האנשים שקרובים לי וחשובים לי. ולהיות שלמה עם הדרך שלי. וברמה המקצועית, כמובן שלהמשיך ולהשפיע ולעזור לאנשים, לראות את החוזקות שלהם. היה מאוד נעים לראיין אותך. תודה ליערה אספל. תודה לכולכם. ביי. תודה לך יותם. מה אתם חושבים כשאתם שומעים את המילה מוטיבציה? האם זה מה שהייתם רוצים להשיג? או האם זו הדרך להגיע למטרותיכם? מה נותן לכם תמיכה ואת הדחיפה הקלה לצעוד קדימה באומץ? לי, אלה הוריי האהובים והשירים האהובים עליי, שמשמחים, תומכים ומעודדים אותי. הנושא הבא שעליו נדבר הוא מוטיבציה דרך מוזיקה. קבלו את עומר ולורן בתוכנית שלנו, מוזיקה לנשמה. מוזיקה לנשמה. רדיו מימוש. שלום לכולם, כאן לורן, ברוכים הבאים לתוכנית מוזיקה לנשמה. היום נשמע שירים שנותנים כוח ומוטיבציה, במיוחד עכשיו שלא קל לכולם. השיר הראשון שבחרתי הוא תותים של אתניקס. בחרתי בו כי מזכיר את התקופה שאנחנו חיים בה. אני מרגישה שכל עם ישראל יכול להתחבר לשיר הזה, כי הוא מזכיר לנו שאם נהיה ביחד, באהבה ואמונה, נוכל לנצח הכל. שלום, כאן עומר.
אני בחרתי את השיר "יש בי אהבה" של אריק איינשטיין. בחרתי בו כי הוא מרגיע אותי ונותן לי הרגשה טובה. המילים שלו נותנות תקווה ואמונה. כמו שאריק שר, יש עוד תקווה ויש בי אהבה והיא תנצח. זה שיר שכולם אוהבים והוא ממש מתאים לזמן הזה. הוא מזכיר לנו שכשאנחנו ביחד יהיה טוב. וכשאני שומעת את אריק שר בין חי למת, אני חושבת על כל החטופים שלא חזרו הביתה. זה מזכיר לי כמה חשוב להאמין, לתקווה, להתפלל לטוב, כי מוזיקה, חברים, היא השפה של הלב. היא עוזרת לנו להרגיש יותר טוב, להרגיע ולהאמין שיהיה אור גם אחרי החשוך. זה הכל להיום. כאן לורן ועומר מרדיו מימוש. תשמרו על עצמכם ואל תשכחו להאמין בטוב. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. דרך המוטיבציה והאומץ שלנו אנחנו זוכים בצמיחה והתפתחות. אני מאמינה שכל אחד מאיתנו שואף להיות הגרסה הכי טובה של עצמו, שלכולנו יש חלומות אישיים ומכשולים בדרך שעזרו לנו להתחזק ולהאמין עוד יותר בעצמנו, דרך האומץ שלנו להתנסות ולהתקדם. אנחנו נתקשר לאלעד ואריאל ונשאל אותם איך זה לצאת לעבוד. שלום אלעד, שלום אריאל, איזה כיף שאתם איתנו היום. תספר לנו על התהליך שעברת, מהפגישות עם מקדמת התעסוקה ועד היציאה לעבודה. חשבתי לצאת לעבוד כדי שיהיה לי שגרה ועניין. התהליך שעברתי הוא התנסות בעבודה, עם מה יותר קשה לי ולבקש עזרה כשצריך. איפה אתה עובד? וכמה זמן אתה עובד? אני עובד במכולת בהרצליה, אני עובד שנה. היום אני עובד בסופר יהודה בהרצליה. לפעמים קשה לך בעבודה, איך אתה מתמודד עם זה? לפעמים קשה לי למצוא מקום במוצרים למשל בשתייה. קשה לי להרים מוצרים כבדים, ומה שעוזר לי לבקש שיעזרו לי שאני ארים מוצרים לא כבדים. אתה מרגיש מחוץ מהיציאה לעבודה? מרגיש שמח, קצת מפחד מהעתיד. ולסיום, איזה מסר היית נותן לצעיר שהיה רוצה לצאת לעבוד? חשוב מאוד שהחברים לפעמים קצת חוששים, אבל לא צריך לחשוש יותר מדי, אלא צריך למצוא עבודה כמו שאני יוצא לעבודה. להיות במבט ארוך קדימה אל העתיד, אלא מאחר. בהצלחה. תודה רבה לכם, אלעד ואריאל, שדיברתם איתנו. מאחלים לכם המון הצלחה בעבודה ושתמשיכו לצמוח, להתפתח ולהגשים את החלומות שלכם. הנושא האחרון שלנו לתוכנית רדיו זו הוא הצלחה. הצלחה היא שאיפה שהיא בו זמנית, שאיפת כולנו, אך לכל אחד הצלחה באה בדרך שונה ונראית אחרת לכל אחד. כאן במרכז מימוש אנחנו עוזרים לאנשים לגלות את הכוחות והכישרונות שלהם ולהגשים את עצמם. חלק חשוב מהמימוש העצמי הוא לדעת להצליח, לא רק בדברים גדולים, אלא גם בצעדים הקטנים ביומיומיים. גרגורי, ספר לי על התחום שבה אתה מרגיש שאתה מצליח. השנה הצלחתי לעשות שינוי בתזונה ולאכול הרבה יותר בריא. מה איתך מתן? אני מצליח להכין פלטים בצורה טובה, אני טובל אותם בביצה, מטבל בקילוף ופפריקה ואז מתארגן, ואני לא מפחד להשאיר מלחם וזה יוצא ממש טעים. הדר, האם יש תחום שבו קצת קשה לך כרגע? קשה לי להגיע למרכז, אני קצת חוששת, הייתי רוצה להצליח להגיע בלי החששות האלה. כשהיום אני באה למרכז, אני מצליחה לעלות למונית לבד, להשתתף בסדנאות, לבקש עזרה מהצוות. ככה זה בחיים. הצלחה מתחילה בצעדים קטנים, בהתמדה והתגברות על הפחדים. כאן אור מרדיו מימוש, נתראה בתוכנית הבאה. מהי הצלחה בעיניכם? אני מאחלת שכל יום נמצא משהו לאהוב, להוקיר ולהעריך בחיינו ובעצמנו. עד כאן שירי כהן מרדיו מימוש. נתראה בשנה הבאה.